תסתכלו שנייה על החגורה הזאת. אין יפה ממנה, גבירותיי ורבותיי. והיום המסע מתחיל. בואו נצא לדרך. גבירותיי ורבותיי, הקרב הבא הוא קרב טורניר אליפות רסלינג ישראל. רסלינג ישראל, אנחנו מתחילים. 16 מתאבקים מתחילים את המסע, ורק אחד מהם יוכל להיות אלוף רסלינג ישראל. טורניר של פחדנים, כי הרי למה העונש לא נמצא בטורניר? כל מי שמשתף פעולה עם הטורניר הבזוי הזה חוטא, ולכל חוטא מגיע ודניאל שחר לא יוכל להמשיך בטורניר. אנחנו נצטרך למצוא מישהו שיחליף אותו. למי מגיעה ההזדמנות הזאת יותר ממני? אמר הלבן רימה, תן לי את ההזדמנות לחזור לטורניר. אתה לא היחידי שנדפק. טל ברון עושה את קרביס מהטורניר. אתה עלית לי בקרב בוגד. טל ברון, אני הייתי מתקדם לטורניר, אני הייתי מגשים את החלום של 20 שנה. אני חושב ריקסון נגד קרביס. המקום הפתוח בטורניר. מיכל ההפרעה. אני גיא שקר. הסחורה החמה של רסלינג ישראל. ולידי נמצא האייסמן בן רוזי. מכונת הלחימה. ואנחנו הולכים להתקדם בטורניר הזה עד הסוף. וקרביס מכסח את האייסמן עכשיו. גיא שקט חופף ממנו. אם קרביס לא הולך לזוז, זה רע, ועוד יותר רע, ועוד יותר רע. דפקו אותי, דפקו אותו, דפקו אתכם, דפקו את כולנו. השופט לא רואה, תסתובב שופט. ברוכים הבאים לרסלינג ישראל. רסלינג ישראל. כן הולך לספר לך שגם אם אני צריך לזרוק מפה את כולם אחד אחד, אני לא הולך עד שאני מקבל את ההזדמנות הנוספת לטורניר. איך אמרת? שאתה מוכן להעיף אותם אחד אחד? התכתשות מלכותית. כל מתאבק שמאמין שהמקום הפנוי בטורניר מגיע לו יוכל להיכנס לזירה. האחרון שיישאר לעמוד בה יוכרז ללא עוררין כזוכה במקום הפנוי ברבע הגמר. שהטוב ביותר ינצח.